מחאתם של הורי תלמידים בנושאי הדתה במערכת החינוך הידדה היטב בתקשורת. אך מה בנוגע למחאת הורים נגד חינוך מיליטריסטי? האם ישנה מחאה כזו? האם שמענו עליה בתקשורת? איתן, אב לבן בכיתה י' א', יצא לבדוק את הנושא. בתחילת השנה הנוכחית קיבלתי את לוח האירועים השנתי של בית הספר בו לומד בני בכיתה י' א'. 6 מהאירועים האלה הם הכנה לצבא. כמה ימים לאחר מכן, בישיבת ההורים, רכז השכבה מתייחס להכנה לצבא כחלק אינטגרלי מתוכנית הלימודים בכיתה י' א'. כמה ימים לפני יום הזיכרון, הם באו מהגן עם משימה שכל ילד יצרף מכתב, ברכה, שבו הוא מודה לחייל שהוא שומר עליו. חייל יקר, תודה שהצלת את ישראל. אנחנו מודים לך מאוד. האם אתה מרגיש שאתה חלק בעצם מהמערכת הזאת, מהשיטה הזאת שמחנכת את הילד שלך, את הילדים של כולנו, להיות חיילים בעתיד? חוליה בשרשרת, וזה די מזעזע. אז אתה רואה את זה כמשהו שהוא עבר, ואחר כך הוא שוכח, ואתה מאמין שזה... אני לא חושב שהוא ישכח לגמרי, כי הרי זה לא חוויה חד פעמית. המסרים האלה... מועברים לילדים בספר כל הזמן. בכל זאת עשית משהו ופרסמת בפייסבוק את המכתב, סוג של מחאה. איזה תגובות קיבלת? היו כאלה שיצאו לי בעקבות אותו פוסט בפייסבוק, ללכת לגננת ולהגיד לה שזה נוגד את השקפת עולמי, שכמו, נגיד שזה כמו שאנשים דתיים, לא הייתם מצפים מהם, לא יודע, להגיש בשר וחלב או לעבור על מצוות כלשהן, אז... אז אמרתי, אני אשמור את המלחמות האלה לשלב מאוחר יותר. מערכת החינוך שלנו בישראל, האופק שלה הוא האופק הצבאי. כלומר, בעצם בסופו של דבר הייתי מגדיר אותה כקורס מתמשך בהכנה לצה"ל. הדוגמה שיש לנו כאן היא דוגמה למשל של כוחה משיעורי לשון, שיעורי דקדוק, שבהם התלמידים מתבקשים לתרגל כל מיני פעלים. זה מכניס בעצם את הצבאיות, הייתי אומר, בדלת האחורית. הטירון נכשל בתרגיל, והמפקד, כאן מתבקשים להוסיף את הפועל ביפיל, המפקד הכשיל אותו בתרגיל. או למשל, החייל לא נזהר מהמכשול, חברו לא הזהיר אותו בזמן. אם גלעד הרגיש שנכון לו שלא למחות בפני הגננת, מירי לא יכלה לשתוק כשבנה הגיע לכיתה י' א'. המנהלת עלתה לבמה, אמרה ערב טוב להורים, ובזה הסתיים החלק שלה באספת ההורים. אוקיי, אני נותנת את הבמה, ככה היא אמרה, לנציגי צהל. ואז עלה סגן אלוף, וחיילת, יכול להיות, אני חושבת שהיא הייתה גם קצינה, שניהם במדים, עומדים על הבמה ומתחילים לדבר. באותו רגע אני אמרתי לבן זוגי, אוקיי שבתאי, באספת הורים הזו אנחנו לא נשארים, כי אני לא מבינה, מה, הגיוס עכשיו מתחיל ביוד א'? ועזבנו את האולם, ואני זוכרת שאני כל כך זעמתי. חיילי צהל נכנסים לבתי הספר ולמעשה מכינים בפועל את התלמידים לשירות הצבאי, לא רק מכינים אותם באופן מעשי, כלומר, מראים להם איך להשתמש בנשק, איך לראות, איך לכוון, אלא שוב משמשים להם כמין מודלים של הזדהות. אז אצלנו בבית ספר יש מסורת ארוכה של לעשות בעצם לתלמידי י"ב וי"א. שבוע צה"ל זה בעצם שבוע שאנחנו עוברים כל מיני הרצאות, דרוכים, מה זה צה"ל, מי זה צה"ל, איזה יחידות, מה זה, מה פה. עשו אותנו ממש בלובי המרכזי, הכל היה עם דקורציה הצבאית של צה"ל, אלונקה, רשת הסוואה.
מלא תמונות ודברים כאלה. איך בית הספר מציג בעצם את החשיבות של ההכנה לצבא בבית הספר? דווקא הטיעון מרכזי זה שבגלל שאנחנו חיים בפריפריה, אז אנחנו, יש מין תקרת זכוכית שמפריעה לנו להתקדם. הדרך שלנו לפרוץ את תקרת הזכוכית ולעלות למעלה, זה בעצם דרך הצבא. האם היו כאלה שביטאו איזושהי התנגדות? מישהו שיעז לדבר בבתי ספר נגד הצבא, הצבא שמגן עלינו, לא רק שהוא יחטוף צעקות וזה מהמורים, אלא אפילו, כאילו, לא יודע, יזמינו אותו לשיחת משמעת, יזמינו אותו לדברים כאלה, וזה משהו מאוד לא נעים, משהו שאף אחד לא רוצה לעבור. האם המחנך או המחנכת שלכם השתתפה בפעילות יחד איתכם? אני זוכר שהמחנכת כאילו התלבשה במדים צבאיים, והצטלמה עם הכיתה, עם התלמידים, ואז גם, אני לא זוכר מי אמר לה את זה, אבל מישהו ביקש לה לעלות על האלונקה, ואז כל הכיתה סחבה את המחנכת על האלונקה, ואז היא כאילו מאוד התלהבה, ואמרה, אצלי כל הכיתה יהיו קצינים, יהיו זה. בחינוך הפורמלי אנחנו מלווים את כל בתי הספר שיש לנו בעיר בתוכנית ההכנה לצה"ל לכיתות י"א י"ב. מהרגע שהם מקבלים את הצו ראשון ועד היום הגיוס שלהם. וגם פעילות בלתי פורמלית מהרצאות שמיועדות גם למלש"בים, מלש"בים מועמדים לשירות ביטחון, וגם להורים. מה פתאום בית ספר עושה הכנה לצה"ל? כן. אני חושבת שבית ספר צריך, הוא לא צריך, הוא חלק ממכלול הכנת הנער והנערה לחיים שהם יותר מרק מתמטיקה ואנגלית. האם נתקלת אי פעם באיזשהם התנגדויות? שמעת איזה התנגדויות, מחאות על בכלל עצם הפעילות הזאת? מה פתאום? לא, בחיים לא. שום דבר כזה. לא. מנקודת מבט של תפקידך, הם תלמידים או מלש"בים? מלש"בים. ב-2016 מיתר היה בעצם בשנה האחרונה שלו בגן, לפני כיתה א', וביקשו מההורים לחתום על הצהרה, ללכת לביקור, סיור בצריפין, לכבוד יום העצמאות ויום הזיכרון. התחילו לזרום בוואטסאפ של ההורים התמונות מהסיור המעולל. אבל משום מה, התמונות היחידות שזרמו היו של הילדים עם בנדנות כאלה של דגל ישראל, שולחן עם מיצג שלם של נשקים. ובאותו רגע פשוט הזדעזעתי, במלוא מובן המילה, קרסתי על הרצפה והתחלתי לבכות. זה היה פשוט נראה לי הזיה. שהילד שלי, בגיל 6, הולך לראות נשקים. המסר הוא שרובים זה סבבה. נהדר, איזה יופי, אנחנו חזקים. אחרי שראיתי את התמונה הזו, כתבתי פוסט, באמת מעמקי ונבחי ליבי. כל שנייה המחשב שלי הקפיץ עוד שיתוף ועוד שיתוף ועוד שיתוף. זה הגיע לאיזה 5,000 לייקים ולמעלה מ-2,500 תגובות. איך הגיבו בקבוצת ההורים לתגובה שלך ולהד הציבורי הגדול שזה יצר? התחילו לשלוח לי הודעות מאוד חריפות של אי-שביעות רצון בלשון המעטה. זה הציס שמה והגננת הייתה מאוד מאוד כעסה עליי. וכן, לא הייתי פופולרית בכלל. למרות התגייסותה של מערכת החינוך מגיל הגן ועד סיום התיכון למשימת הגיוס, מתברר שנתוני הגיוס נמצאים בירידה, וכך גם המוטיבציה. האם ייתכן שילדים שכותבים היום בגן ברכה לחיילים, כלל לא יסכימו בתורם למלא את הייעוד הלאומי של מערכת החינוך ולהתגייס לצבא?